מועצה אזורית מטה יהודה משתרעת על 520 אלף דונם. 350 אלף יער וחורש, 100 אלף חקלאות, 57 יישובים. יהודים וערבים, יהודים ונוצרים, יהודים בלבד, ערבים. יש לנו את הכל, את כל העמים וכל העדות. הלב הירוק זה לא רק שם, זה נשמה, זה פועם. ובגלל זה צריך לשמר את הגוף החי הזה. שימשיך להיות לב, ימשיך להיות ירוק. עם המשיכה של עוד ועוד תושבים לאזור, לצד הגנים ושטחים, שטחי הבור והשמורות, גם לשטחים החקלאים יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בשמירה על רצף של שטחים פתוחים וירוקים. החקלאות עברה במשך השנים הרבה שינויים באזור, ובעשורים האחרונים יש בעצם חזרה לאותם הגידולים שבאופן מסורתי אלפי שנים היו פה באזור, לגידולי הכרמים והזיתים. אבל השיטות השתנו. כל הזמן מנסים גם למצוא דרכים יותר מושכלות, למשל שימוש חוזר במי קולחים, וכמובן להימנע מזיהום מקורות המים, ולתת על זה את הדעת גם בשבילנו וגם של הדורות הבאים. אנחנו נמצאים באזור של אקלים ים תיכוני, כמות משקעים די גדולה, אלא שהיא מרוכזת בעונה מאוד מצומצמת וקצרה. המים מחלחלים לתוך ההרים שאנחנו רואים סביבנו, כמות נכבדת מהמים נאגרת במה שאנחנו קוראים היום אקוויפר ההר, שזה מקור המים העיקרי והטוב ביותר שיש לנו. הם פורצים החוצה במעיינות שכבה. מפת ההתיישבות של האדם בערי יהודה בעצם נקבעה על ידי פיזור המעיינות. ועם הדורות והשנים, השכלול של ניצול המים אפשר גם קיום של חקלאות וגידולים ועיבוד המדרונות המאוד מאוד תלולים האלה על ידי בנייה של מערכת מדרגות עיבוד, הטרסות, איגום של המים וניצול של המים לגידולים גם בעונות יבשות. כיום המעיינות כבר לא משמשים את התושבים במטה יהודה לצריכת המים הביתית או החקלאית שלהם, אבל הם בהחלט אתר שאטרקטיבי לטיולים ולנופש. האתגר שלנו כיום זה איך לשמור על המעיינות, לטפל בהם גם מבחינת איכות המים וגם מבחינת כל המורשת של הבנייה שיש סביבם מדורות קודמים. וגם לשמר את המערכות האקולוגיות המאוד מאוד עדינות שהתפתחו סביב מקורות המים האלה. בחלק לא מבוטל מהמעיינות יש בעיה של איכויות מים. כמו פה במעיין היפהפה הזה בעין ספיר, סמוך למושב אבן ספיר שבו תשתיות הביוב למעשה לא קיימות, וכל הביוב של המושב מסולק לבורות ספיגה. למעשה אנחנו רואים חלק מהשפכים שמחלחלים לתוך המעיין, והמעיין מהווה אינדיקטור לזה שיש בעיות על פני השטח שמזהמות את מי התהום. יש עדיין מספר מושבים שעדיין לא הסדירו את תשתיות הביוב שלהם, אז יש פה שתי נקודות, גם הזיהום של מי תהום שזה פגיעה במקורות מים, וגם זיהום המעיינות שפוגע סך הכל בתושבים שבאים לנפוש במעיינות האלה. נושא הביוב בכלל במדינה ואצלנו בפרט הוא באמת סכנה אקולוגית מאוד מאוד קשה. אחרי 50 שנה בורות הספיגה כבר לא סופגים. הביוב צף, שואבים, מזרימים, יתושים, מחלות, סכנה בריאותית. חשוב לציין שבמקומות רבים במטה יהודה, דוגמת אורה, מנדה ועוד מספר יישובים שהסדירו את תשתיות הביוב, כל תהליכי הזיהום דרכו. אנחנו הכנו תוכנית עבודה רב שנתית שפותרת את כל מערכת הביוב, ביחד עם שימוש ממוחזר במים. מדובר בפרויקט של 140 מיליון שקלים, ובזה פתרנו את הבעיה הענקית בסכום פעול. חשוב לציין שישראל מצטיינת בטיפול בשפחים וניצול הקולחין כמשאב מים. אנחנו רואים את זה בעמק צורה, כל השפחים והקולחין של החלק המערבי של ירושלים ויישובי הלוויין, שמגיעים למתקן הטיפול בנחל סורק, עוברים טיפול שניוני וזורמים עד לעמק צורה, שם נאגרים במספר מאגרים ומשמשים להשקיה חקלאית ולמעשה מחליפים מים שפירים שהולכים למטרות אחרות, צריכה ביתית או מים לטבע וכדומה. בפרויקט שומרים על מי תהום של ידידי כדור הארץ, פיתחנו ממשק לניטור של מפגעים סביבתיים שיש להם פוטנציאל להשפיע על מי התהום.
במעט מאמץ, מעט משאבים, הרבה רצון ואהבה, הלב הירוק יפעם ויפעם ויפעם.